מותר באמצע 18 לעזוב את ה-18 או לא. אז קודם כל, אני רוצה לומר לכם משהו כללי. אני מסכים שטיל שיפול על בית בסדר גודל, איך שזה נראה עכשיו, אולי אני לא מדייק בסטטיסטיקה, אבל זה משהו כמו 1 למיליון. לפי הסטטיסטיקה של תאונות דרכים, אז לחצות את הכביש, כשהכביש ריק, כשאין מכוניות, זה יותר מסוכן מאשר לשבת בבית בלי לרדת למקלט או לחדר האטום, אם אני מדבר מבחינה סטטיסטית. אבל יש משהו שהוא מעבר לזה, ואותו גם אנחנו החבדניקים שלא מפחדים מאף אחד, משתדלים קצת מאלוקים, אבל ככה, אם יש לי, אני לא יודע, לא, לא רואה פה כלום, אין לי שקל פה אפילו. אז גם אנחנו, בכל זאת, יש לנו את הכללים שקובעים לנו הפוסקים, והפוסקים קובעים שכאשר יש משהו שהוא חדש, לא רגיל, היצר הרע, השטן קוראים לו, זה בני דודים. השטן קצת מתלבש בו יותר חזק. בעבר היה אצל גדולי ישראל מחלוקת במה כדאי לנסוע, לנסוע במטוס או לנסוע באונייה. סתם שאתה צריך לנסוע ממדינה למדינה, במה כדאי לנסוע. אז הייתה תקופה שעדיין המטוס לא נכנס מספיק למסלול, שהגדולי ישראל אמרו תיסע באונייה. אונייה כבר ביררו את הסוג נסיעה הזה. נסעו בזה גדולי ישראל בעבר, נסעו בזה תנאים, נסעו בזה אמוראים. זה... אז איך אומרים, יש את השמירה המיוחדת שנותן הקדוש ברוך הוא כאשר כולם עושים משהו. מטוס, פחות. מה אומרים היום? אומרים הפוך. תיסע במטוס, אל תיסע באונייה. למה? מפני שהזמן של הטיסה, נניח 12 שעות לארצות הברית, הוא קצר. אז הסכנה היא רק 12 שעות. לעומת זמן ממושך יותר של סכנה מתמשכת בחוץ. אז מה ההבדל? למה פעם ככה אמרו ופעם ככה אמרו? אז התשובה היא מאוד פשוטה. כי בעבר המטוס היה חדש. אך במשך השנים, צדיקים, חסידים, עשו נסיעות במטוס, ביררו אותו, אז הפך להיות כלי יותר קל מבחינה רוחנית, שלא ינזקו בו אלה שמתפללים להשם, אלה יש סייעתא דשמיא שלא יקרה שום דבר. למה אני מקדים את זה? אני מקדים את זה מפני שהנושא הזה של תאונות דרכים זה נושא שלדאבוננו הרב הוא חזון עצוב נפרץ פה במדינה הזו. ואילו הנושא הזה של טילים, אני אומר באירוניה, עדיין הוא לא חזון נפרץ. עדיין. אז כיוון שכך, אין שום ספק שיהודי צריך לשמוע להוראות של פיקוד העורף. מה שאומרים לך בדרך הטבע תעשה, משום כאשר אתה לא עושה מה שאתה צריך לעשות בדרך הטבע, השטן מחפש להתעלות במשהו. מכיוון שאנחנו יודעים שאנחנו לא כאלה תמימים, ואנחנו לא כאלה צדיקים, אנחנו נעים כל הזמן בין צדיק שאינו גמור לצדיק גמור, אבל בעיקרון, לפעמים אנחנו צדיקים שאינם גמורים, אולי צדיקים גמורים, אתה יודע, יש כמה צורות לביטוי גמור. זה הבן אדם הזה גמור, אנשים אומרים. יש לפעמים גם ביטוי שלילי למושג, אז אני לא יודע איפה אנחנו אוחזים. אז כיוון שכך, צריך להישמע בהחלט להוראות של פיקוד העורף על פי ההלכה. וגם מי שחושב שאין בזה פיקוח נפש, אז ככה, אם יש בעיה של פיקוח נפש, אז זה לא שאלה שבאמצע 18 אתה יכול ללכת לחדר האטום או לחדר המדרגות או למקלט, זה לא שאלה בכלל. אבל גם מי שירצה להתאמת ולהגיד תשמע וזה לא פיקוח נפש, קשה לי מאוד לראות את האדם שהוא לא נמצא באיזושהי הטרדה מסוימת, הטרדה מסוימת יותר מלפני שהתחילה ההזעקה. קשה לי לראות אדם קצת יותר מוטרד. וישנה הלכה שכבר דיברנו עליה, אני חושב יותר מפעם אחת בשיעור כאן,
שאדם שמאמצע תפילה יש משהו שמטריד אותו, הדוגמה שהאדמור הזקן מביא זה שיש ספר שנפל והוא לא מצליח להתרכז בתפילה כי הספר על הרצפה, אז כדי שהוא ימשיך להתפלל בריכוז אומרים לו תעצור, תיגש לספר, תרים אותו ותחזור הלאה להתפלל. משום שהחשיבות של תפילה בכוונה היא מאוד גדולה, זה מאוד מאוד נחוץ. אז לכן אל תעשה צחוק. מעל זה הוספנו שאם יש מישהו דופק בדלת, אז אם אתה חברמן שלא מעניין אותך מי זה שם אחורי הדלת, אז מצוין. אבל אם אותו בן אדם דופק ודופק ואתה מוטרד מהדפיקות שלו, אז לדבר בתפילת 18, אני לא יכול להתיר לך, אבל לגשת לפתוח את הדלת, כבר הבאנו, מה שמציין הפסקי תשובות מפוסקים נוספים, שאומרים אתה יכול לגשת לפתוח את הדלת. או אדם שיש לו ילד קטן שבוכה, והילד אתה יודע שאין לו פה סכנה של פיקוח נפש, אבל הוא מטריד אותך, הבכי שלו מטריד אותך, אתה יודע שהוא צריך בקבוק. תעשה לו בקבוק, הוא ימשיך הלאה להיות רגוע. אז מותר לך לעצור את התפילת 18, להגיש לעשות בקבוק, ולהמשיך הלאה להתפלל. כמובן כשאין מישהו אחר שיכול לעשות את זה במקומך, בקלות. אז זו נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה לי. כן? אז אין ספק שאנחנו צריכים לקחת בחשבון את החשיבות של העניין, את הצורך של העניין ואת ההטרדה שלנו בתפילת 18. אדם שעקר את רגליו באמצע 18 בגלל שהייתה אזעקה וירד לקומה השנייה או למקלט או הלך לחדר האטום, לא משנה לאן, והוא יכול להמשיך שם את תפילת 18, שימשיך שם. אם הוא לא יכול שם להמשיך, כי גם שם הוא מוטרד, אנחנו יודעים שבדרך כלל הזמנים שצריך לשעות שם הם לא כל כך ארוכים, ואתה לא שואל שם כדי שיהיו כל תפילת 18 מההתחלה עד הסוף, אלא אם כן אתה טייס, משהו לא רגיל. אבל בדרך כלל אתה לא שואל שם כדי אמירת 18 כולה, אז אתה יכול לשעות שם, אם אתה מוטרד שם, לא לדבר, לשעות, לגמור את השהייה ולחזור חזרה לחדר שלך ולהמשיך הלאה להתפלל, כמו להמשיך הלאה איפה שהפסקת, להמשיך הלאה להתפלל מאיפה שעצרת. בדרך כלל ההזעקה נותנת לנו את האפשרות גם לסיים את הברכה. אם אנחנו באמצע ברכה, יש לנו אפשרות לסיים אותה, זה כמה שניות ואתה יכול כבר לזוז. אבל גם אם אתה נמצא במצב כזה שאתה לא יכול לסיים את הברכה, מותר לך להפסיק באמצע הברכה. במצב כזה שאתה מוטרד, במצב כזה של פיקוח נפש, אתה יכול להפסיק את באמצע הברכה ואחר כך לחזור מאיפה שהפסקת, זה גם דבר שהוא אפשרי. אז זה דבר שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון. אתה יכול להמשיך שם להתפלל אם יש לך ריכוז שם. מה זה לברך ברכת המזון? ברכת המזון יש קצת בעיה לברך במקום שאתה לא אכלת, ולכן ההמלצה היא, כי אנחנו לא מאחלים שאנחנו עד שבת הבאה נחזיק מעמד ככה, אבל אם למשל האדם התחיל קידוש ופתאום באה הזעקה, הוא יכול לגמור מהר את הקידוש, מהר, ואז הוא ישתה ככה במהירות כוס אחרי כוס, ואם אין לו שהות לעשות את זה, אז הוא מפסיק באמצע, אבל אז הוא צריך להתחיל את הקידוש מההתחלה, כדי שזה יהיה קידוש במקום סעודה. ברכת המזון, קשה מאוד להגיד שאפשר לברך במקום אחר לכתחילה, שישתוק, לא מדבר, יורד למטה, שתי דקות, ממשיך את ברכת המזון, חוזר למקום איפה שהוא אכל, ממשיך הלאה איפה שהוא אכל. זו נקודה שרציתי לדבר בנוגע לזכות. יש שאלות בנושא הזה שאני לא התייחס?